כי אם אנחנו נחזור בתשובה, טיפת דם לא תרד לחיילים שלנו. טיפת דם אחת לא תרד לחיילים שלנו. טיפת דם אחת לא תרד לחיילים שלנו. ואני מתחנן וזועק, ואם היה לי כוח לגזור הייתי גוזר, רק אני קטן מדי. שלא תרד טיפת דם לחיילים שלנו. בשביל זה אנחנו צריכים להתחזק. אנחנו, אחים יקרים, בלימוד התורה, בזמן מלחמה, אחים יקרים שלי, מי שלא לומד תורה, הוא עושה עוול שאין כדוגמתו לחיילים. אני קורא לזה אפילו בגדר בגידה. הם נלחמים ואתה לא לומד תורה? אתה לא קורא תהילים? אתה מדבר לשון הרע עכשיו, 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 בשעת מלחמה זה הזמן לדבר לשון הרע? זה הזמן ללכלך על פלוני, על אלמוני, על שלמוני ועל גלמוני? זה הזמן מהמילה שלי? שהשטן מקטרג על החיילים שלנו? והוא מקטרג אחי. השטן מקטרג עליהם. הוא מקטרג בכל מיני קטרוגים, תראה איזה אומה יש להם, תראה איך הם לכלכים, דלתורים, תללים, תללם, תללם. אנחנו צריכים עכשיו, לפחות בעת מלחמה, בעת מלחמה, לא לשמוע חדשות, תשמע שיעור תורה. תשמע שיעור תורה, אחי, בחדשות לא יעזור כלום, אתה לא רמטכ"ל. אתה לא יכול עכשיו לשנות משהו במערך המלחמתי של ישראל, ולא במערך אחר של ישראל. אתה צריך עכשיו ברגעים אלה לעשות מצוות ומעשים טובים, ציצית. לפחות בעת המלחמה שים ציצית. אני מבקש מכם, אחים יקרים שלי, בשבילנו, בשביל החיילים שלנו, אתם לא אוהבים אותם. אנחנו רוצים זכויות בשבילהם. אני זכויות, אני משתדל, תאמינו לי, אני מוכן, אני מוכן, אני הולך מחר ל... מ-2 בצהריים, לאן שיקראו לי, לאן שיקראו לי. אמרתי למזכירות ולזה, מ-2 בצהריים, אני בא. אני מוכן בשביל החיילים שלנו. וזה לא קל, חזרתי ב-2:30 בלילה הביתה. מנבטים. זה לא קל. אני מוכן לעשות את זה. הוא מוכן למות בשבילי, אני לא אעשה את זה בשבילו, אחי. אני מבקש מכם בכל לשון של בקשה להתחזק עכשיו. עכשיו זה הזמן, עץ הרעי ליעקב ממנה יבשע. אתה יודע שהציצית שאתה שם עכשיו, הזכות הזאת לבן חיילי צבא הגנה לישראל, שאתה שם ציצית, אח יקר שלי, אתה שומר על עוד חייל שה-RPG לא יפגע בו. אני לא צוחק, מי שלא מאמין בזה הוא כופר בהשם אלוקי ישראל ובתורת ישראל. לולא בריתי יומם ולילה חוקות שמיים וארץ לא שמתי, שאתם יושבים פה ולומדים תורה, אתם מגינים על החיילים, אתם מגינים על בצפון שהחיזבאללה ישתבח ויתעלה שמול היד, ייפול הטילים על הראש שלו. זה יקרה ככה בגלל שאנחנו יושבים ולומדים תורה. הכל כל יעקב, כל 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 עוד הכל כל יעקב, אין הידיים ידי עשיו.